בוקר טוב, וברוכים הבאים להדרכת המפיצים שלנו. אנו עורכים את ההדרכה הזו פעמיים בשנה, ובדרך כלל נפגשים ומתחבקים, מדברים, צוחקים, לומדים ומתמלאים אנרגיות. המציאות הכתיבה לנו התנהלות שונה, ולכן במקום לוותר על ההדרכה, החלטנו להפוך את הסיטואציה לכזו שרק נרוויח ממנה כולנו. הפיכת האירוע לווירטואלי אפשרה לנו להביא אליכם דוברים רבים ומכובדים מרחבי העולם, וזאת מבלי שתצטרכו לזוז אפילו מילימטר. הבוקר אנו נשמע את קייל קופלן מספר לנו על מה שקורה בג'נס של אירופה והמזרח התיכון, האזור לו אנו שייכים. סקוט לואיס, מנהל החזון הראשי שלנו, שיספר לנו על החזון של ג'נס ועל מה שהוא חושב שצריכה להיות הדרך שלנו קדימה. דוקטור אמזלג ידבר איתנו על שיטת ה-YES שלנו. לוסי ווסט תלמד אותנו איך לעבוד כמו שצריך בתוך תוכנית התגמולים של המפיצים, וכיצד להוציא ממנה את המקסימום. פאביאן פיצנר ידבר איתנו על החשיבות של השכפול בעסק. דניס ווינזו ידבר איתנו על העבודה מכל מקום, ואיך אפשר להפוך אותה להצלחה. רולנד, שמגיע מהונגריה, ילמד אותנו כיצד בונים עסק באמצעות המוצרים. ודניאן פרייר ילמד אותנו איך לבנות את החלומות שלנו ואיך להגשים אותם. וכמו כן, כמו תמיד כמיטב המסורת, אנו נערוך הגרלה, ובכדי להשתתף בה, יש למלא טופס שנמצא בלינק שיוצג עוד מעט. ועכשיו, כדי להתחיל, אני רוצה להעביר את השידור לאחד האנשים שעושים לנו שמח בכל אחד מהאירועים הבינלאומיים שלנו, DJ Rankin. Hello, Rankin. How are you? Hey, Danny. How are you, man? How is everything going over there? Oh, wonderful. So great to see you. It's so good to see you too. I'm so excited because not only are we going to have an amazing show today, but I'm going to give away some prizes, and I hope you guys are all ready to win the amazing prizes that I have in store to give you. And if you are just learning who I am, my name is Ryan, DJ Rankin, people call me. I've been with Jeunesse now for 5 years, traveling all over the globe, putting on some of the biggest events Jeunesse has ever seen. So my job today is going to keep you guys energized and excited, and also give away some prizes. So if you're ready for that, I think we should start our first game today. It is called Jeunesse Scavenger Hunt. So what I'm going to need you to do is get your notebook ready, get a pen, because I'm going to give you 3 questions right now that you will then write down, and throughout the show today, look for the answers. When you find the answers, what you're going to do is go to the Facebook page. It's going to look like this. The Facebook is called Jeunesse Global Israel, and in this video's live stream, you will write the answers to the 3 questions that I'm about to give you right now in one post, and the first person to do so is going to win a prize. Now, you might be wondering, what is the prize that I'm giving away? Well, let me show you what today's prize is. We're giving away a box of Reserve right here. Check it out. Giving away a box of Reserve. So be the first one to answer all 3 of my questions, and you will be winning this box of Reserve right here. We'll be sending it right to your door. So let's move on over to question number 1. Get ready to write them down. And question 1 right here is this. What is the main ingredient in the Jeunesse product, Vitacell? What is the main ingredient? תכתבו, מכיוון שהיום בהמשך אנחנו נדבר על הנושא הזה. שוב, אני חוזר על השאלה הראשונה. מהו המרכיב העיקרי במוצר וידסל? השאלה הבאה. שאלה מספר 2. מהו השלב השני מתוך 5 השלבים במצגת של פאביאן פיצנר לגבי השכפול? פאביאן פיצנר ידבר איתכם בנוגע לשכפול. השאלה היא, מהו השלב השני מתוך 5 השלבים של שכפול? השאלה השלישית ואחרונה, אתם מוכנים? מהי כתובת האתר בה ניתן להוריד
את החומרים השיווקיים של ג'נס. יש לנו אתר שבו ניתן להוריד את כל החומרים השיווקיים. מהי כתובת האתר, כתובת ה-URL של אתר זה? הבן אדם הראשון שיענה נכון על כל שלושת השאלות יקבל ערכת. תודה רבה לך דיג'י רנקן, כמו תמיד אתה משמח אותנו עם האנרגיה החיובית שלך, ותודה רבה לך, כל הכבוד. ובכן, הדובר הבא שלנו. הוא הבוס שלי, ביחד איתו אני בונה את התוכניות ואת האסטרטגיות של השווקים עליהם אני אחראי, ביחד איתו אני שותף למהלכים של כל אזור אירופה והמזרח התיכון, וביחד איתו אנו מובילים את ג'נס להצלחה שנה אחר שנה. יש לו שנים רבות של ניסיון בשיווק הרשתי, והוא מוביל בבטחה את האזור של אירופה והמזרח התיכון מזה שנים, ובצורה יוצאת מן הכלל. אני שמח להציג לכם את קייל קופלנד, נשיא אזור אירופה והמזרח התיכון. היי קייל, the stage is yours, very happy that you are with us. קייל, שלום, אני מאוד שמח שהקדשת הזמן כדי להצטרף לאירוע שלנו. First of all, the thing that I'm so excited about is to tell you about some of the success that we've had. על חלק מההצלחות שהיו לנו בתחום האירועים הווירטואליים. כאשר התחילה מגפת הווירוס, ידענו שצריך להשתנות במערה, ושהחברה צריכה להתקדם ולהסתגל. ואנחנו ממש שמחים שפיתחנו פלטפורמה לאירועים וירטואליים. יש לנו צוות נהדר והם עושים עבודה מצוינת. אנחנו משדרים במגוון שפות שונות. יש מתורגמנים שעובדים איתנו ועושים עבודה נהדרת. ואתם יכולים לראות שיש גם הרבה צופים. אנחנו מדברים על 46,000 צופים באירועים שלנו. ומאות אלפי צפיות בפלטפורמה של פייסבוק ובפלטפורמות השונות. אז תודה רבה לכם שאתם עוקבים אחרינו, שאתם צופים רואים שלנו, אנחנו נמשיך, אתם חלק מההצלחה שלנו. ובכן, יש לנו שני אירועים כל חודש, יש את ג'נס לייב עם עדכונים, ויש לנו גם אירוע עם האוניברסיטה בהמשך החודש. אנחנו נשמח לספק לכם תכנים חדשים עם משהו שישמח אתכם. אנחנו נמשיך לעבוד ממש קשה כדי שהאירועים הללו ימשיכו גם בעתיד. שוב, אני תמיד אוהב לדבר על ההצלחות באזור שלנו, והייתה הצלחה רבה. אני גם תמיד שמח לדבר על השווקים שלנו, השווקים המוצלחים ביותר. אני מקווה שאתם יודעים שיש לנו כ-70 שווקים בכל העולם, ובכן כרגע יש לנו את העשירייה הפותחת, במקום העשירי, בריטניה, במקום 9, שוויץ, מקום 8, הונגריה, מקום 7, הפדרציה הרוסית, מקום 6, מצרים, מקום 5, טורקיה, מקום 4, ערב הסעודית, במקום השלישי, האמירויות הערב, מקום שני, גרמניה, ובמקום הראשון, נכון, בחודש מאי, יש לנו את איטליה, ואני ממש שמח שגם בגרמניה וגם באיטליה ישנה הצלחה רבה במקום הראשון והשני, ואיטליה חזרה למקום הראשון, ואנחנו מברכים אותם ואת כל השווקים, כמובן. ב-70 המדינות שיש לנו נוכחות, אני חושב שבכל המדינות יש עלייה במהלך חודש-חודשיים האחרונים. אז תודה רבה לכם על כל העבודה שאתם עושים. כמו כן, יש לנו עלייה במחירות, אם אנחנו משווים
מאי 2020 למאי 2019, אנחנו רואים שהמחירות עלו ב-62%. אז שוב, תודה רבה וכל הכבוד. אם אנחנו משווים חודש מאי לחודש אפריל 2020, אנחנו רואים עלייה ניכרת בטורקיה, באמירויות ערב וגם באירלנד. Egypt had an incredible month, number 1 market. גם במצרים, אם אנחנו מדברים על מצטרפים חדשים, מצרים במקום ראשון, ולאחר מכן איטליה, ערב הסעודית, גרמניה, אמירויות ערב, הפדרציה הרוסית, הונגריה, שווייץ, בריטניה ופורטוגל. כל הכבוד. ואם אנחנו מדברים על השווקים במגמה, במקום ראשון יש לנו את הולנד, ולאחר מכן טורקיה, קטר, פינלנדיה, ספרד, דנמרק, מצרים, שוודיה. בשווקים עם ביצועים ו... אספקה חכמה, כאן אתם רואים את הדירוג. מבחינת נרשמים חדשים, אם אנחנו משווים את מאי לאפריל, עלייה של 18%. ובכן, באפריל היה לנו חודש מאוד מוצלח, הכי מוצלח בתקופה האחרונה, ובחודש מאי הייתה עלייה נוספת, ואני ממש שמח שאנשים רבים מצטרפים למשפחת ג'ונס. גם בטורקיה השקנו מספרים, מוצרים חדשים, ואני יודע ששמעתם, ואנשים כתבו לנו מתי אנחנו נקבל את המוצרים הללו גם. אז כל מי ששמע לגבי טורקיה, הם אוהבים את המוצר. הטעם נהדר, ואנחנו מאוד שמחים לגבי המוצר הזה. בעתיד, אני יכול לספר לכם שאנחנו מתכננים להשיק את המוצר גם במדינות נוספות. אם יש לכם כעת חברים בטורקיה, אולי תצרו איתם קשר והם יוכלו לשלוח לכם כמה אריזות. ובכן, מספר הצלחות. אתם יודעים שיש לנו גם מבצעים. יש לנו את המבצע Diamond Vision בחודשים מאי ויוני, ונכון לעכשיו, וזה באמת נהדר, אני חושב שלוסי תדבר על זה גם, שבאזור שלנו באמת אנחנו מצפים להצלחות רבות, אנחנו מצפים לכ-1,200 מנצחים, ואנחנו חושבים שעד חודש יוני אנחנו נשלם כ-480,000 בבונוסים, ובנוסף יש לנו מבצע נוסף. בעבר, כפי שאתם יודעים, היה לנו מבצע קאבו, ולאחר מכן החלטנו לדחות את הנסיעה לקאבו, ואנשים פנו אליי ואמרו, קייל, ישנם אנשים רבים בתחום שהיו שמחים להצטרף, אבל כרגע אין אפשרות. מה נעשה? אז החלטנו לפתוח את ההרשמה, ומדובר בריזורט ממש ממש יפה, מקום ממש יפה, מלון עם הכל כלול. אני אשמח לראות שם אלפי אנשים, וכנה לגבי הקרוז שלנו, גם פתחנו את ההרשמה לקרוז וגם לקאבו, זה פתוח בחודשים הקרובים. יש לנו גם אפשרות לעזור לכם להגיע לקאבו ולקרוז, חבילות נוספות, אני באמת ממליץ לכם לנצל את ההזדמנות הזאת ולהירשם לאירועים הנהדרים הללו. שוב, לגבי התנאים להרשמה,
נמצאים בבק אופיס, תוכלו לראות את כל התנאים להרשמה. יש לנו מבצע נוסף למוצר פיניטי, 2 פלוס 1, מוצר נהדר. ודבר נוסף, אני ממש שמח שסקוט לואיס שם לב שלמעשה זהו מבצע שמאוד הצליח, ולכן הערכנו את התוקף שלו, אז תודה רבה לך, סקוט לואיס, ואנחנו בטוחים שאלפים נוספים יצטרפו אלינו. תודה רבה לך, קייל, על המידע החשוב שחלקת איתנו, ועל ההצלחות שלנו. תודה רבה שהקדשת זמן כדי להצטרף. להציג בפניכם, יש לי את העונג הגדול, מאחר וזה האדם שמוביל את החברה הזו להצלחות הגדולות שלה מאז יומה הראשון. אדם שנותן השראה הן לעובדי ג'נס ברחבי העולם והן למפיצים בכל מקום בו הם פועלים. זו זכות גדולה בשבילי להציג לכם את סקוט לואיס, מנהל החזון הראשי של החברה. Hi Scott, it's a real, real pleasure and honor. סקוט, שלום, אנחנו ממש שמחים שהצטרפת לאירוע שלנו היום. אני שמח שמצאת הזמן. בבקשה. אני רוצה להודות לכם על כך שאתם כאן איתנו, שאתם שומרים על הקשר. ואני ממש שמח שאתם סומכים עלינו, שאתם מאמינים בג'נס. ואני שוב רוצה להזכיר לכם שהטיול שלנו, המסע שלנו, רק מתחיל. המון מנהיגים בכל העולם יודעים שחשוב לנצל את ההזדמנויות, והיום אנחנו מתמודדים עם מגפה בינלאומית, מגפה בכל העולם, ודיברתי עם מספר מנהיגים בג'נס שמבינים שאנחנו צריכים לעשות שינוי בהתנהלות שלנו. אנחנו שמחים כמובן לשתף את המוצרים שלנו, ואנחנו גם מדברים על האחריות. זוהי אחריות שלנו כרגע לשתף את השיווק הרשתי, לשתף ולהזמין אנשים חדשים להשתתף בפעילות שלנו בג'נס. יש לנו מוצרים נהדרים, מוצרים יוצאים מן הכלל בתחום התזונה ובשאר התחומים, ואנשים מחפשים היום יציבות לאור אי ודאות מסביבנו. אנשים מחפשים יציבות והזדמנויות עסקיות חדשות. יכול להיות שהעולם לא יחזור לעצמו, אלוהים יודע מה יקרה בהמשך השנה, ולכן חשוב לנו להבין שיש לנו כעת הזדמנות. יכול להיות שההזדמנות הזאת לא תחזור בהמשך, וזה נכון, הזמנים כעת מאתגרים, והמיתון הכלכלי בפתח. אם אנחנו זוכרים את המשבר הכלכלי כאן בארצות הברית ב-2009, אנחנו יודעים שאפשר באמת לזהות את הזמנים הקשים, ובתור מנהיגים מוצלחים אנחנו מבינים שמדובר גם בהזדמנויות. כעת אנחנו נמצאים בתקופה של ריחוק חברתי, ואנחנו צריכים להיות גאים בתעשייה שלנו, בתעשייה שאנחנו מייצגים. תסתכלו על הפעילות בג'נס בכל העולם, אני רואה סיפורי הצלחה רבים. אנשים שמשתפים עם את המוצרים שלנו, עם השותפים, עם החברים, והם מנצלים את הזמן הזה, הם מנצלים את ההזדמנות, ולוקחים את זה לשלב הבא.
לוקחים את התשוקה שלהם לשלב הבא. אנשים מרגישים את האנרגיה הזו. והיום, יותר מפעם, אנשים רוצים להיות מחוברים. אנשים רוצים קשר. ועלינו יש את האחריות, חלה האחריות הזאת, לשתף את מוצרי הג'נס עם כל העולם. מה שקרה בחודש האחרון, באפריל, אנחנו ראינו שאנשים בדרגות דיימונד, דאבל דיימונד, טריפל דיימונד, הצטרפו אלינו בכל העולם. ולכן שוב אני אומר, נצלו את המומנטום, נצלו את הזמן, נצלו את ההזדמנות. תבינו, מה אנשים מחפשים כעת, מה אנשים צריכים. זוהי הזדמנות עסקית עבורכם. הקשיבו לפני שאתם מגיבים, אבל אני באמת רוצה שתדעו שבזמנים כמו עכשיו, צצים מנהיגים נהדרים, והעבודה שתעשו עכשיו תספיק לא רק עד 2020, אלא לחמש, עשר או 20 שנה קדימה, והעסק שלנו נבנה על בסיס חשיפה. תחשבו, בג'נס, אנחנו מתבססים על חשיפה, ואני מאוד שמח שאתם מצטרפים לאירוע שלנו, לאוניברסיטת ג'נס. אנשים פעילים בדרגת דיימונד, יספרו לכם, ייתנו לכם עצות ומידע חשוב, וילמדו אתכם כיצד נוכל להשתמש במצב לטובתנו. כפי שאמרתי, אנשים מחפשים יציבות, ואנחנו באמת עושים היסטוריה בסיווג הרשתי. אנחנו, במהלך חמשת השנים האחרונים, הפכנו למנהיגים בתחום השיווק הרשתי. וכעת אני מדבר על ההזדמנות העסקית ועל יציבות. ג'נס היא חברה של מיליארדים, והיום אנחנו חזקים יותר מבעבר. נכון, היו לנו אתגרים במהלך העשור האחרון, אבל כיצד מגיבים, כיצד מתנהגים בפני אתגרים, כיצד מסתגלים, תראו, העולם הופך למרחב דיגיטלי, למרחב מקוון. האחריות שחלה עלינו זה להתקדם למרחב הזה ולנצל את ההזדמנות. אנחנו נמצאים בדירוג גבוה מאוד בתור חברה בתחום השיווק הרשתי. וכעת יש לנו את הפלטפורמה המקוונת שזמינה לאנשים ביותר מ-100 מדינות בכל העולם. אז אני קורא לכם, הצטרפו אלינו, תזמינו אנשים נוספים. ההזדמנות שלכם היא כעת, ואני באמת מודה בפניכם. אני מודה לכם על סיפורי ההצלחה, ודעו, דו, זאת רק ההתחלה. בשנה שעברה חגגנו עשור בחברתנו, וזה היה מאוד מרגש, בגלל כל החוויות שעברנו ביחד, הזיכרונות שצברנו במשפחת ג'נס, ואני אומר לכם, החברה שלנו עמידה בפני המשבר במהלך העשור האחרון. אנחנו רק בנינו בסיס. התקופה הזו היא העשור החדש עבורנו. תחשבו, במהלך חמשת השנים האחרונות אנחנו מדברים על מחזור של מיליארד דולר לשנה. תחשבו מה יקרה אם נעלה לשני מיליארד ושלושה מיליארד דולר לשנה. זה יעזור לכם להיות חלק מההצלחה שלנו, להפוך את התשוקה להזדמנות עסקית. אני שואף להגיע למקום ראשון בתחום השיווק הרשתי בכל העולם, ולבנות
תנועה של דור שלם, לאחד דורות. אני שמח שאנחנו עוזרים לאנשים להיראות צעירים יותר. אנחנו יודעים שצריך להתחדש, ואתם יכולים להיות השגרירים שלנו, המייצגים שלנו. רק צריך לקבל החלטה. החלטה. בין אם אתם רוצים להצטרף, אם אתם רוצים לקחת חלק בהצלחה שלנו. תוכנית Diamond Vision, תוכנית קידום אגרסיבית מאוד. מה אתם עושים כדי לסייע לצוות שלכם להצליח? מה אתם עושים כדי להצטרף אלינו ולהצליח לא רק ב-2020, אלא בכל השנים הבאות? תתייחסו ברצינות למה שקורה היום. יש לנו אלפי משתתפים באירועי ג'נס אוניברסיטה, וזה אומר שאתם מחויבים אלינו, שאתם מחפשים הזדמנות ומאמינים בחברת ג'נס. אנחנו כמובן נסייע לכם, ובמיוחד בזמנים הללו, בזמנים הקשים, אני רוצה שלא תוותרו על החלומות, אני רוצה שתמשיכו לחלום, כי החזון שלנו זה חזון רציני, ואנחנו נמשיך את הפעילות שלנו, אנחנו נמשיך להיות חברת שיווק רשתי חדשנית ומובילה, ואנחנו נתגאה בהם, בכם, כפי שאתם מתגאים בנו וגאים לקחת חלק בהצלחה שלנו. אז תזכרו, הצלחה לא קורית במקרה, הצלחה היא בחירה. אתם בוחרים כל יום לעשות משהו למען ההצלחה שלנו, לרכוש יותר ידע, ללכת עם הלב, להתקדם לשלב הבא. אני רוצה להודות לכולכם. תודה רבה לסקוט שהקדיש את זמנו כדי להצטרף אלינו. תודה רבה על החזון שלך, וברור לחלוטין שאנחנו נהפוך לחלק מהשווקים המוצלחים בכל העולם. אז שוב תודה רבה לך. יודעים, הכל מתחיל במוצרים, והמוצרים שלנו נמצאים בחוד החנית המדעית והמחקרית, מגובים במחקרים ופיתוחים מתקדמים על ידי מיטב המדענים והרופאים. היום אנו נשמע על המוצרים שמרכיבים את שיטת ה-YES שלנו. אנחנו נשמע את זה מפי חבר הוועדה המדעית המייעצת של ג'נס גלובל העולמית, דוקטור ויליאם אמזלן. Hello, William, and thank you very much for being with us today. Thank you. רבה על כך שאתה מצטרף אלינו היום. תודה רבה. שלום שלום לכולם מצרפת. אני שמח מאוד להצטרף. יש לי 10 דקות לשכנע אתכם להצטרף למשפחת ג'נס. שמי ויליאם אמזלן, ואני שייך לדור הצעיר. אני תמיד אומר את זה מכיוון שהפילוסופיה שלנו, הפילוסופיה שאנחנו גאים בה, זוהי פילוסופיה שבנויה על עריקות חיים. אנחנו נשמח לשתף איתכם את הפילוסופיה שלנו ואת שיטת ה-YES שלנו. יש לי 10 דקות
לשתף איתכם את הסיכום, את הדברים החשובים ביותר בנוגע למוצרים שלנו. אז קודם כל, נדבר על תלומרים. מה זה תלומר? תלומר זה החלק הסופי של כרומוזומים. חלקים אלו מתקצרים כל הזמן. ולכן יצרנו מוצר חדש ומהפכני, מוצר טבעי שיש לו את האפשרות להאריך את אורכו של תלומר. לא רק המוצר הזה, זהו מוצר בשם פיניטי, יש לו 12 מרכיבים, ואחד הרכיבים חשוב מאוד בעבודה מול האנזימים שלנו, אנזימים שצריך להפעיל, וזה מה שעושה המוצר פיניטי שלנו. מרכיבים נוספים שלא נעבור עליהם כרגע, מוצר מספר 2, שגם מאוד מפורסם בארץ, זהו מוצר וידסל. וידסל זהו מוצר יעיל ביותר. הוא מכיל מוצרים מסוג אורז, לא סתם אורז, אלא אורז שמגיע מתאילנד, סוגים שונים אורז ותמציות, יותר נכון, תמצית אורז שנקראת גליקופרוטאין. מוצר זה עובר בתנאים בתוך הגוף שלנו ומשפר את האנרגיה. את האנרגיה שאנחנו מרגישים. וידסל עובד גם על מיטוכונדריה, ואנחנו יודעים שיש משתמשים רבים בארץ שאוהבים את וידסל. המוצר הבא, אולי מוצר מוצר אחד בעולם, הוא זו מוצר ריזרב. ריזרב זהו מוצר אנטי-אייג'ינג, נוגעת חימצון, אבל לא רק זה. הפעולה שנוגדת חימצון עובדת גם על ה-DNA שלנו. הזדקנות למעשה מורכבת משלושה תהליכים. נזק ל-DNA, התקצרות הטלומרים ותהליך נוסף. המוצר הזה עובד על כל התהליכים הללו. יש במוצר הזה גם רכיב שנקרא רזרבת חול, וגם הוא מאוד מועיל בתחום האנטי-אייג'ינג. אנשים שלוקחים את המוצר מרגישים כוחות על, הוא מגן על ה-DNA שלנו. מוצר נהדר במשפחת ג'נס. כמו שאמרתי, נוגד חימצון, מעריך את החיים באופן ישיר ועקיף. אפשר לקחת מנה, 2 או 3 ליום. כפי שאתם רואים כאן, יש כאן 9 סוגים של פירות אקזוטיים, כל פרי כזה עוזר נגד ההזדקנות. מוצר זן, מדובר בליין, ליין מוצרים זן, ומוצר ספציפי זן פיט, שמסייע לרזות ולהעלות את כמת החלבונים בשרירים. זן פיט זהו מוצר שגם יכול לסייע למי שעוסק בספורט. מדובר בסקית עם חומצות אמינו שאפשר לקחת כל יום. כעת בארץ כולם מכירים את דוקטור נתן ניומן.
ומנתח פלסטי ורופא אור מבברלי הילס, קליפורניה, ולמעשה הוא המייסד של ג'נס, מכיוון שלפני 11 שנים הוא פיתח מוצר ייחודי, סרום. סרום זה אינו תוצאה של מחקר ארוך מאוד של דוקטור נתן. ואני מספר לכם שהוא עובד על תאי גזע, אבל בתוך הסרום אין תאי גזע. אני אומר לכם שתאי גזע לא יכולים לשרוד מחוץ לגוף חי. מה שיש בתוך הקרם זה אלו מוצרים שהם תוצר לוואי של תאי הגזע. מולקולה ייחודית בשם פוליפפטיד, זוהי המולקולה שמעגנת אותנו, והיא נמצאת בתוך הסרום. זהו מספר, מוצר מספר אחד בקו מוצרים זה. APT-200 זוהי קבוצה של רכיבים פעילים הפועלים ישירות על התאים. כמו החלבונים במוצר וידאסל, אלו מוצרים שמעבירים אות לתאים, וזה מה שמביא בסופו של דבר לרענון של תאי האור. אנחנו יודעים שלקוחותינו מרוצים מאוד עקב השימוש בסרום שלנו. לקוחות רבים. יש לנו קו שלם של מוצרים לאור הפנים ולאור הגוף. כאן למשל קרם לילה אשר פותח עם הרכיבים הייחודיים שלנו ועוזר להשיב את המראה הקורן והצעיר לאור במהלך שעות הלילה. יש לנו גם מוצרים נוספים לאור הגוף, ובנוסף יש לנו כ-7-8 מוצרים שונים, מסכת היידרשילד, מסייעת להגן על אור הפנים בפני זיהום, מוצר אייג'לס, מוצר ייחודי מאוד, מכיוון שתוך דקות אפשר להעלים את הסימנים הכהים מסביב לעיניים. זה עובד תוך כמה דקות, ונכון, זה לא נמשך הרבה זמן, אבל אם אתם צריכים לשפר את המראה באופן מיידי, תוכלו להשתמש במוצר זה, ב-Ageless, ולהעלים את הסימנים הכהים. אם תשתמשו במוצר זה באופן קבוע, תוכלו לראות שהוא מעלים את הקמטים מסביב לעיניים. אז כפי שאמרתי, תוכלו להשתמש במוצר פעמים בודדות לפי צורך או באופן קבוע. יש לנו גם מוצרים נוספים, מוצרים לשיער, קו RVL שגם פותח על ידי דוקטור נתן ניומן. מוצרים אלו מסייעים לשיער שלנו לשמור על המראה הטוב. יש גם סרום לקרקפת מאוד יעיל. שני מוצרים נוספים, שמפו ומרכך. לא אספר יותר מדי אודות המוצר הבא, מעולם לא השתמשתי בו, מתנצל. זהו מוצר לנשים, איבוק. איבוק, הקו האחרון
שלנו שמנים, שמנים ארומטיים שעוזרים לנו לשמור על האיזון. אנחנו מתבססים על פילוסופיית ההומאוסטזיס שעוזרת לנו לשמור על איזון, וגם על הפילוסופיה הסינית שמדברת על על חמשת האלמנטים עליהם מתבססת האנרגיה שלנו. מדובר במוצרים שעוזרים לנו לאזן את התהליכים השונים בתוך הגוף. ניתן להשתמש במכשיר עדים עבור המוצרים הללו נכון לעכשיו. ובכן, זה מה שיכולתי לספר לכם תוך 10 דקות. שמי דוקטור ויליאם אמזלק, ואני שייך לדור. At Jeunesse, we have a system of products that pushes a youthful, healthier lifestyle to new heights. And we make it easier than ever. We have an exclusive Jeunesse Youth Enhancement System. Our top-selling skincare products emphasize radiant, younger-looking skin and diminish the appearance of fine lines, wrinkles, and other imperfections. The cutting-edge wellness products of the Youth Enhancement System rely on exceptional blends of vitamins, minerals, and other essential elements as they work with our skincare products, helping you achieve a more youthful, healthful feeling every day. Our innovative products are careful what's the industry experts. These beauty booms help reveal and ignite every aspect of a more gorgeous you. The Jeunesse Youth Enhancement System. שיטת שימור הנאורים של ג'נס. תודה רבה לך ויליאם. אני תמיד שמח לשמוע את קולך וללמוד מהידע העצור שיש לך. תודה רבה, ואני מקווה ש... וכעת, כשאתם יודעים על המוצרים, מה השלב הבא? צריך להביא את המוצרים האלו ללקוחות הפוטנציאליים שלכם ולמפיצים שלכם. ובדיוק בשביל זה הבאנו אליכם ישירות מהונגריה דיימונד דירקטור בשם רולנד קז'ה, שידבר איתכם על זה. הלו רולנד! רולנד, שלום ותודה רבה על כך שאתה מוכן לשתף איתנו את הידע ואת הניסיון. שלום, שמי רולנד, אני בדרגת דיימונד דירקטור, ואני אשמח לשתף אתכם מספר עצות בנוגע לכיצד ניתן לבנות עסק בג'ונס גלובל. כשהצטרפתי לחברה, זה היה אחרי שכבר עשיתי מחקר רציני לגבי תפעול החברה. תמיד יש קונספט, ואם אתם מתבססים על הקונספט, כמובן שתוכלו להצליח. אני יצרתי תוכנית די פשוטה, פשוטה להבנה, פשוטה לשכפול, ולאנשים להשתמש בה. כי השאלה היא לא מה עובד, אלא מה ניתן לשכפול. זה מאוד חשוב. חשוב שתפעלו באופן שאנשים אחרים יוכלו לאמץ וליישם. ובכן, ייתן לכם מספר עצות. הדבר הראשון והחשוב ביותר נקרא אספקה חכמה. היום אם אנחנו מדברים עם אנשים מקצועיים, הם לא שואלים כמה אנשים יש לכם בצוות, אלא כמה אנשים משתתפים באספקה חכמה בארגון שלכם. אנשים לפעמים פשוט שוכחים להזמין את המוצרים, בגלל שהם עסוקים בחיי היום-יום שלנו. הם לא מזמינים, לא בגלל שהם לא רוצים, אלא כי הם פשוט שכחו, ולכן יש מערכת חכמה שעוזרת להם. אני יכול לספר לכם שבערך 45% מהנתח החודשי שלי נובע מהיישום הזה של
אספקה חכמה. מי שמכיר את הארגון שלי, יודעים שאנשים רוצים שזה יעבוד, ואני חושב שהיישום הזה, אספקה חכמה, Smart Delivery, הוא דבר מאוד חשוב בעסק שלנו. על ההתחלה תוכלו לראות ולהבין למה זה חשוב. אם יש לכם פחות אנשים, אולי פחות תבחינו בחשיבות, אבל ככל שיהיו לכם יותר ויותר אנשים, תוכלו להעריך את היתרון. דבר נוסף, ברגע, ב-95% מאנשים בדרגת מנהל, אלו אנשים שמשתמשים במבצעים. כל חודש יש לנו מבצעים, משהו בחינם או בונוסים. תמיד יש מבצעים. שני מבצעים שאני רוצה להדגיש, לרוב הם קוראים באביב ובסתיו, חבילות השונות. אבל הדבר החשוב ביותר, צריך לעבוד קשה במשך 6-7 חודשים כדי ליצור את הצוות, לייסד את הצוות. אני יודע שהמייסדים משקיעים כספים רבים במבצעים שלנו. זה מאוד חשוב. הדבר השלישי שחשוב מאוד, אירועים. אני מעולם לא ראיתי חברה שמשקיעה כל כך הרבה באירועים בינלאומיים. באירופה יש לנו תערוכות ומפגשים שונים פעמיים בשנה. אירועים אינם חלק חיוני מהעסק שלנו. למה? מכיוון שאנחנו לא נוכל להסביר לאנשים את כל היתרונות של החברה שמגלגלת מיליארד דולר. זה לא אפשרי. אנשים שמצטרפים לכנסים בינלאומיים ישר רואים את כל היתרונות, והם נשארים איתנו למשך לפחות חצי שנה, שנה, מכיוון שתוך 3 ימים הם נפגשים עם ההנהלה הבכירה, עם המייסדים, עם כל ההנהלה ואנשים המובילים בז'נס, ורואים את התמונה הגדולה. לכן הייתי אומר שחשוב להצטרף גם לאירועים מקומיים, גם אם אלו אירועים קטנים, לא משנה. צריך להתחיל באיזשהו מקום. ברגע שתתחילו להצטרף לאירועים שלנו, תראו שיותר ויותר אנשים יצטרפו, מכיוון שאנשים רוצים לראות את התמונה הגדולה. אם אתם נפגשים עם אנשים, אם אתם בקשר עם אנשים באופן מקוון באינטרנט ומציגים את העסק בפנם, זה בסדר, אבל אנחנו יכולים להציג לאנשים את התמונה הגדולה, את הפרספקטיבה הרחובה יותר, וזה יעזור להם להבין למה החברה שלנו גדלה מהר מאוד. במספר 4, המוצרים. המוצרים שלנו חשובים מאוד. אם אתם לא משתמשים במוצרים, אם המשפחה שלכם לא משתמשת במוצרים שלנו, זה יהיה בלתי אפשרי למכור את זה לאחרים. לפעמים אנשים אומרים, מספרים לנו שהם לא משתמשים במוצרים, אז אני תמיד מתאכזב. תחשבו, אם אתם למשל מוכרים רכבי מרסדס, אבל אתם נוסעים בפורד או ב-BMW, זה בלתי אפשרי. אם אתם רוצים למכור את מוצרי הז'נס, אתם חייבים להשתמש בהם. אנחנו לא מבקשים מכם לשלם אלפי יורו ודולרים כל חודש, לא, תשתמשו במוצר אחד, תקנו מוצר אחד לפחות כדי להיות חלק מהמערכת, וברגע שתשתמשו במוצר הזה, אנשים ישאלו אתכם, מכיוון שהמוצרים האלו עובדים ורואים את זה בפנים ובחוץ, וברגע שאנשים ישימו לב שיש שינוי, הם ישאלו אתכם מה קרה, ותוכלו להסביר לכם להסביר להם ולספר להם. ולרוב אנשים מוכרים 3-4-5-6 מוצרים לחודש, לכן חשוב באמת שתשתמשו גם אתם במוצרים שלנו. ובכן, אלו 4 הנקודות
הנקודות החשובות ביותר בעסקים שלנו בחברת ג'נס, ומה שהכי חשוב כמובן, תצאו החוצה, תגייסו אנשים, העסק שלנו בנוי על אנשים, נוכל לדבר על אירועים ועל אספקה חכמה ועל חומרי השיווק, אבל עדיין צריך להתבסס על הבסיס שלנו. תפגשו עם האנשים, דברו עם אנשים, ספרו להם על ג'נס, על החברה, על המוצרים. תודה רבה לך, רולנד, על כך שהקדשת את זמנך כדי להצטרף אלינו היום. זה היה מאוד מעניין, ואני בטוח שנוכל לקבל השראה מדבריך ולקדם. אנחנו נעשה הפסקה קצרה ונעבור לחידון טריוויה עם די-ג'יי רנקן. היי, רנקן. טריוויה with די-ג'יי רנקן. די-ג'יי רנקן, שלום. היי, דני, יש לנו פה זיקוקים, אנחנו מיד נעבור לטריוויה של ג'נס. איך זה עובד? אני אשאל אתכם שאלה, ואתם צריכים לענות שלוש שאלות, שלוש הזדמנויות לזכות בפרטים. תיכנסו לעמוד שלנו בפייסבוק, תמצאו את השידור הזה בפייסבוק, הערות, תוכלו לרשום את התשובות. אני רואה שאתם כבר מוכנים. יש שלוש הזדמנויות לזכות, שלוש שאלות, והבן אדם הראשון שיענה נכון על כל שאלה יקבל את הפרס. מה הפרס שלנו? ערכת ריביל, שמפו ומרקח. שלוש הזדמנויות לזכות בחבילה הנהדרת. רק תענו נכון על השאלות שלי ותוכלו לזכות. השאלה הראשונה, איך קוראים למנהל השיווק הראשי של ג'נס? איך קוראים למנהל השיווק הראשי בג'נס גלובל? אני אתן לכם רמז, יש לו משקפיים ממש יפים ויש לו גם מוזיקה נהדרת והמון רעיונות מעניינים במוצרים שלנו. ובכן, השאלה הבאה, שאלה מספר 2, באיזו שנה נוסדה חברת ג'נס גלובל? באיזו שנה נוסדה החברה, חברת ג'נס גלובל? הפרסים שלנו שם פה ומרקח בסדרת ריביל. כעת עוברים לשאלה השלישית והאחרונה. אתם מוכנים? מהו המוצר הנמכר ביותר בג'נס במערכת להעצמת הנעורים? בשיטת להעצמת הנעורים שלנו בשיטת יס. מהו המוצר הנמכר ביותר? אלו שלושת השאלות שלנו. כל הכבוד לזוכים, כל הכבוד לזוכים. מישהו מטעם חברת ג'נס ייצור איתכם קשר ויוודא שתוכלו לקבל את הפרסים. דני, אתה כאן? כן, רן כאן, תודה רבה, זה היה נהדר. ניפגש בהמשך. אבל יש את תוכנית התגמולים הטובה ביותר בשוק, תוכנית תגמולים פשוט מצוינת. צריך להכיר את התוכנית. צריך להבין את התוכנית, צריך לדעת לעבוד עם התוכנית בכדי למקסם את היתרונות שלה והעסק הג'נסי שלכם. ואני לא חושב שיש מישהי טובה יותר מלהסביר את כל זה, מלוסי ווסט, מנהלת הפיתוח העולמית שלנו, שמכירה את התוכנית בצורה יוצאת מן הכלל. היי לוסי! שלום לוסי, מה שלומך? שלומי, מצוין. אני מתגעגעת לתקופה הטובה שהיינו נפגשים ביחד עם הרבה אנשים ומתחבקים. אני מתגעגעת לשמוע אנשים ולראות את הפנים שלהם. אבל במשרד הראשי שנמצא מאחוריי כרגע,
עדיין מתבצעת עבודה חשובה. אמנם אנחנו לא נמצאים פיזית במשרד, העבודה ממשיכה. אז שלום. אני אציג בפניכם את ההזדמנות לנו. יש לנו את ההזדמנות באוניברסיטה. אני אשמח להתרכז בשקופיות שלנו ובדברים החשובים שאני רוצה לשתף אתכם. אני מבינה שרוב האנשים שמצטרפים לאוניברסיטה שלנו כבר מכירים מספר מצגות ומכירים את הדברים הבסיסיים בתוכנית התגמולים שלנו. מה שמיוחד זה שהעסק שלנו זהו עסק ביתי, וזה מאוד חשוב, מאוד חשוב שאנשים ידעו שהם יכולים לבנות עסק מהבית. אנשים רבים איבדו מקום עבודה ולא יכולים להמשיך לעבוד בחודשים האחרונים, מכיוון שהם לא עובדים מהבית. אז אולי זה לא לכולם, אבל אנשים רבים שיכולים לעבוד כעת במשרה מלאה או בהיקף של משרה חלקית, במתכונת גמישה, אתם מחליטים כמה אתם רוצים לעבוד כל שבוע, כמה אתם רוצים להרוויח, איזה בונוסים תוכלו לקבל, מה עוד ייחודי עבור ג'נס. אנחנו נמצאים ביותר מ-100 מדינות שונות בעולם. אנחנו מתרגמים את החומרים שלנו ל-35 שפות ועובדים עם 25 מטבעות חוץ. אנחנו חברה בינלאומית. חברה בינלאומית זה לא סתם חברה שמבצעת אספקות למדינות השונות. לא, אנחנו משקיעים כספים, אנחנו נמצאים שם, אנחנו משקיעים משאבים. יש לנו מנהלים שיכולים לספק לכם תמיכה ולסייע לכם ליצור את העסק המצליח שלכם. נמשיך הלאה. הפלטפורמה העסקית שלנו מתפרסת בכל העולם. גם בארץ אתם יכולים להשתמש בה אם יש לכם קרובי משפחה בארצות הברית או בלונדון, בכל מקום אחר הם יכולים להיות חלק מהצוות שלכם. יש 6 דרכים להרוויח בג'נס. רווחים ממכירות, בונוסים, עמלות נוספות, בונוסים נוספים ותגמולים נוספים. 6 סוגים בסך הכל. הדרך הפשוטה ביותר להבנה עבור רוב האנשים אלו רווחים ממכירות קמעונאיות. אתם מוכרים את המוצרים שלנו ומקבלים את ההפרש, את העמלה שלכם. אנשים תחתיכם יכולים להצטרף בתור לקוחות או בתור משווקים. יכול להיות שאנשים יבחרו גם ביישום אספקה חכמה, Smart Delivery. למשל, אנשים אוהבים, נשים אוהבות את המוצרים שלנו להגנת האור. האספקה לוקחת 30 יום. ולרוב מזמינים את זה כל חודש, אבל אם אתם, ההספקה לוקחת שבוע, המוצר מספיק ל-30 יום, לכן כדאי להזמין את המוצרים מראש, אם אתם רוצים להשתמש במוצרים כל יום. אתם יכולים להציע ללקוחות שלכם 25% הנחה על מחירה קמעונאית. זה גם משפיע על מיסוי במדינות מסוימות, זה חשוב. אנחנו נשיק תוכניות רבות כדי לתת תמיכה ללקוחות מעודפים. צריך לצבור מספר יפה של לקוחות, צריך גם להציב יעדים פר לקוחות ולהפוך את ה לקוחות לשותפים עסקיים. אם תיצרו קשר עם 10 אנשים, יכול להיות ש8 אנשים יהיו לקוחות ו2 אנשים יהפכו למשווקים. אם
דברו עם החברים שלכם. אם חברים שלכם שמים לב שאתם נראים מצוין, זוהי הזדמנות להזמין אותם. וכעת יש לכם יותר אנשים שיוכלו לקחת חלק בפעילות העסקית. יש לנו בונוסים על מחירות קמעונאיות. יש חבילות בונוסים. בחבילה ההתחלתית יש בונוסים. לכל חבילה יש בונוס. הזמן שאתם משקיעים כדי להזמין אנשים ולהעביר להם הדרכה, כמובן שיכול להשתקף בזה. הבונוס יכול להגיע מ-$25 דולר עד כמה מאות דולרים. ובכן, יש לכם את היעדים לפי לקוחות, יש לכם הדרכות למשווקים חדשים, אבל כיצד מגיעים לדרגת פרל? יש לכם עמלות קבוצתיות. זהו מבנה היברידי. יש כאן בונוסים, יש כאן שני צדדים, בצד ימין ובצד שמאל. אלה הם הצוותים שלכם. וכל חבילה או כל מוצר מקבל נקודות. הצבירה מתבצעת בצד ימין ובצד שמאל. ברגע שאתם מגיעים ל-600 ול-300, אתם מקבלים $35 דולר, לא משנה באיזה צד. יכול להיות 600 כאן או 300 כאן, או להפך, לא משנה. אתם מקבלים $35 דולר, וצבירת הנקודות מתחילה מחדש. ככל שיש לכם יותר חברים בצוות במדינות השונות, ביבשות השונות, הם עובדים בכל שעות היוממה, ואתם שומעים את הפעילות שלהם ונקודות שאתם מרוויחים. המחירות בכל קבוצה משפיעות על הבונוסים. ובכן, לפשט את העניין, ליצור שתי קבוצות ולהניע את הדברים. הצלחה אוהבת מהירות. צריך באמת לתת את הקצב. לתת את הקצב. קצב זה מאוד חשוב. תעשו מצגות, תדעו כמה לקוחות אתם רוצים לגייס וכמה משווקים אתם רוצים לגייס. הבונוסים בהתאמה, בואו נדבר על זה קצת. יש לנו מספר דרגות בז'נס. כל דרגה אחרי ג'ייד, יש לה את הבונוסים בהתאמה משלה. ג'ייד, פרל, פרל זו היא מטרה ראשונית מצוינת. בסאפפייר, 3, רובי, 4 רמות וכן הלאה. מה אלו בונוסים בהתאמה? אנשים שאתם מביאים לעסק באופן אישי, אם אתם מלמדים אותם איך להפיץ את המוצרים בשני ערוצים, בימין ובשמאל, כל פעם שהם מגיעים למחזור של $35 דולר, אתם מרוויחים 20% סליחה, ברמת ג'ייד, ברמת פרל. אתם מקבלים 15% מהרמה השנייה, לאחר מכן בדרגת סאפפייר. אחוזים נוספים, 20% ועוד 15% ועוד 10%. ובכן, אנשים שנמצאים מתחת לאנשים שאתם לימדתם וכן הלאה וכן הלאה. ובכן, צריך ללמד אחרים, ללמד. אם אתם יכולים להזמין אנשים ולהסביר להם איך להזמין נוספים אנשים, נוספים, איך ללמד אנשים נוספים, אז באמת תוכלו לבנות עסק יציב ומצליח בג'נס. אנחנו רוצים להמליץ לכם, לעזור לכם, להזמין גם לקוחות.
משווקים חשובים, לקוחות חשובים גם הם. אנשים שנרשמים אבל אין להם שום פעילות, הם לא מזמינים אנשים אחרים, גם הם נחשבים ללקוחות. אם אתם משתמשים בסמארט דליברי, תוכלו להשתמש בזה. אם יש לכם 5 משווקים, אתם יכולים להעלות מ-5% ל-25%, ואם יש לכם 10 משווקים, תוכלו להגיע מ-10% ל-30%. אז שוב, תכירו באמת את כל הפרטים בתוכנית התגמולים שלנו, וככל שאתם משקיעים יותר מאמצים, ככה אתם גם מקבלים יותר תגמולים. נמשיך. יש לנו גם את הבונוס בשם Diamond Pool. רוב האנשים חולמים להגיע לרמת דיימונד. ואנשים מגיעים לזה. כשאני מסתכלת על רולנד, אני רואה שהוא מתכנן, והוא משקיע הרבה, אבל הוא לא היה לבד, הוא היה מוקף באנשים שהיו שותפים למטרות שלו. עכשיו הוא הגיע לדרגת דיימונד, וכל 3 חודשים אנחנו מרוויחים 3% מרווחי החברה, וכמובן שזה בונוס מאוד נחמד. יש לנו גם טיולים, טיולים שזמינים לכולם. כעת כמובן אנשים קצת מודאגים מנסיעות לחול, אבל בקרוב אנחנו נחזור לשגרה ונוכל לחזור גם לטייל. עם ג'נס אתם תוכלו להצטרף לצוות שלכם. אני לא אוהבת לטייל לבד, אני שמחה שיש מסביבי אנשים. אנחנו נסענו למדריד בשנה שעברה ונסענו באוטובוס להרמון יפה, והיו סוסים, ואלו חוויות בלתי נשכחות. ומי מכם שאוהב כדורגל, הגענו גם לאצטדיון במדריד, והטיול הזה היה אחד מבין רבים. היינו כבר במקומות שונים ברחבי העולם. אם אתם מצטרפים, אם יש לכם עבודה בכיף, במשרה מלאה או במשרה חלקית. אבל אם תשאלו כל אחד, אתם אוהבים לטייל? כולם אומרים, כן, אני ראיתי אנשים שהצטרפו אלינו בגלל הטיולים והגיעו לדרגת דיימונד. בהמשך למה שרולנד אמר לגבי המבצעים, עד סוף יוני יש לכם אפשרות להרוויח בונוס מזומן? כולכם כאן באוניברסיטה שלנו, ואני מקווה שאתם שמחים מאוד. אם אתם מביאים מישהו שמזמין 3 חבילות בסיסיות, תוכלו להגיע לבונוס ברמת אקזקיוטיב, ולסייע לאנשים נוספים להצליח. אל תחשבו שכל החברים בצוות יודעים את הכל. וגם לא כולם יודעים לבקש עזרה. מה שבאמת למדתי אודות העסק שלנו, אנשים אוהבים כשהם מתקשרים אליהם ומציעים להם עזרה. היי, אתה צריך משהו? אתה צריך עזרה? אולי תוכל להשתתף בהדרכה בזום? יש לנו אירועים למשווקים ברמת ג'ייד או פרל, ותאמינו לי שככה תוכלו לבנות אמון עם האנשים האלו ולעזור להם לצמוח. ובנוסף, יש לנו גם את היישום ההתחלתי. אנחנו תרגמנו את היישום, ואנחנו מעלים אותו ברגעים אלו ממש. מדובר ביישום גלובלי, ובארץ תוכלו לראות את אותם החומרים, כמו בצרפת, בטורקיה ובמקסיקו. סרטונים, סיורים במשרדים הראשיים שלנו. אף אחד לא יכול לבוא ולבקר, אבל תוכלו לראות בסרטון את הבניין היפה, ותוכלו לקבל גם מידע חשוב לגבי תוכנית התגמולים. תוכלו לשתף, תוכלו לראות קבצי PDF עם המלצות לפעילות ב-30 יום הראשוני בעסק למצטרפים חדשים, וסרטונים נוספים, הכל נמצא שם, כל העצות, כל הטיפים.
והכל בחינם. תוכלו להוריד את היישום במכשיר הסמארטפון שלכם. עם הלקוחות, ללקוחות יש לנו גם את החנות. ובכן, תזמון זה הכל. בהיקף משרה מלאה, במשרה חלקית, כל מי שאתם מכירים יוכל להצטרף ולעבוד מהבית. הזדמנות עסקית, עבודה, איך שלא תקראו לזה, אם תרצו להצטרף לחברה בינלאומית, אחת מבין 100 חברות עם בחירות ישירות המוצלחות בעולם, ולקבל מערכת מוכחת שעוזרת לכם להצליח. אתם כאן. תחליטו שאתם רוצים להגיע לדרגת דיימונד. תשמרו על הקצב. תישארו בנתיב ותמשיכו לחלום. תודה רבה לכם שהזמנתם אותי לכאן להרצאה לאוניברסיטת ג'נס. תישארו איתנו, תישארו מחוברים. People being able to have big dreams and fulfill them. אנשים חולמים ואנשים מגשימים את החלומות שלהם. A big way for us to be able to do that and show people that they can fulfill their dreams is to take them לעזור לאנשים להגשים את החלומות. בטיולים שלנו במקומות יפים בכל העולם. Thousands of people around the world to also live אנחנו out מהווים their dreams. השראה לאלפי אנשים בכל העולם. אנחנו עוזרים להם להגשים את החלום. Really מדובר בחוויה, חוויה בה אנשים באמת הולכים בעקבות החלום שלהם. We are one united Jeunesse family. אנחנו משפחת ג'נס, משפחה מאוחדת. אנחנו נפגשים יחד ויוצרים איכות חיים שרבים רק חולמים אליה. זה כל העניין. תרבות, לדעת את השפה, להרגיש את הלבבות, את התשוקה. It kind of broadens your experience and Jeunesse does that for you. זוהי חוויה די מרחיבה, ושג'נס עוזרת לה לקרב אותנו לתרבויות השונות, למדינות השונות. בתור יזמים אנחנו עובדים הרבה ומשאירים את המשפחה מאחור, אבל לא בג'נס. בג'נס המשפחה שלנו איתנו. תודה רבה לך, לוסי. זה היה נהדר. אני בטוח שבתור המשווקים החדשים שלנו, כולם ישמחו לשמור איתך על הקשר. תודה רבה שהקדשת את זמנך. אוקיי. אז אתם מכירים את המוצרים, אתם יודעים איך לעבוד עם תוכנית התגמולים. מה הלאה? כעת צריך לשכפל את כל מה שאתם עושים לאנשים בארגון שלכם, כי השכפול הוא הדבר העיקרי בעסק שלנו, וכל מה שאתם עושים, גם הארגון שלכם צריך לדעת לעשות כדי למקסם את האנרגיה ואת ההצלחה. ולדעתי אין מישהו טוב יותר מאשר דיימונד דירקטור פאביאן פיצנר, שיוכל להדריך אתכם בנושא הזה. פאביאן ילמד אתכם כעת את חמשת הכללים הבסיסיים לשכפול של ההצלחות שלכם. So welcome Fabian, it's good vacation. Fabian, שלום, ברוך הבא. אני שמח להיפגש איתך שוב. כבר ביקרת בארץ מספר פעמים והעברת לנו הדרכה מצוינת. אנחנו מאוד שמחים ללמוד ממך שוב. המיקרופון עובר אליך. תודה. תודה רבה דני, תודה על ההצגה הנהדרת. אני ממש שמח להיות כאן איתכם. ביקרתי בארץ מספר פעמים, עבדתי עם אנשים בישראל, במדינה שלכם, ואני אוהב אתכם. אני כעת משדר אתכם מהסטודיו לסטודיו ביתי של הקלטות והפקת סרטונים כאן בדובאי. אני גר
בדובאי, ומי מכם שעוקב אחריי ביוטיוב ואינסטגרם מכיר את הרקע של הסטודיו, אני נמצא בבית, כמו רוב האנשים בעולם, מכיוון שכעת אנחנו לא יכולים לנסוע לחול, ותראו את העניין, כשמגפת הקורונה רק התחילה, כולם ממש נלחצו, אף אחד לא ידע מה יקרה, מה הולך להיות, אבל כמה לקח לאנשים להתרגל? שבועיים? כמה דוגמאות למהירות בה אנשים מסתגלים לדברים. אתם יודעים שחברת ג'נס מתמקדת באירועים בצורה יוצאת דופן. עד כה העברנו המון אירועים, כמו אף חברה אחרת בשוק. אם תבקרו באתר שלנו myevents.genesglobal.com תראו את כל האירועים שהעברנו. כל יום כמעט היה אירוע אחר ברחבי העולם, וכעת היינו צריכים להמציא את עצמנו מחדש, ועברנו למרחב האינטרנטי, למרחב המקוון, ובחודש מרץ החלטנו להעביר אירוע מקוון. העברנו את האירוע, היה לנו שבוע להכין אותו, אריק וורי, אריק תומאס ועוד דוברים הצטרפו אלינו, לקח לנו שבוע לארגן את האירוע, והצטרפו אלינו 20,000 צופים. למה זה התאפשר? מכיוון שאנשים הסתגלו כל כך מהר למצב הנוכחי, ואני רוצה שתדעו את זה. מכיוון שהעולם משתנה, אז השאלה היא, האם גם אתם משתנים? האם גם אתם מסתגלים למצב הקיים? מה אתם חושבים לגבי העתיד? דיברתי לגבי הרבה חברים, אנשי עסקים, ולחלק מהם יש מאות עובדים, והם אומרים, אני לא יודע אם אני צריך באמת להמשיך, להזכיר את המשרדים, יש לי בניין שלם, בשביל מה? כולם עובדים מהבית וזה עובד נהדר, מתרחש שינוי גם בתחום הנדלן המסחרי, ובאופן כללי בעסקים, בעלי עסקים קטנים פתאום הבינו, אם אני לא מתחיל לייצר הכנסה תוך שבועיים, אני פושט רגל, אני לא יכול לשלם לעובדים, ישנה מגמה של שינוי. אבל תחשבו כמה שנים קדימה, אתם באמת חושבים שבתוך 4-5 שנים אנחנו נמשיך ככה, לדבר אחד לשני על המסכים? אני חושב משהו אחר. תוך 4-5 שנים אנחנו נשב אחד מול השני בתור הולוגרמות, תוכלו ממש לראות אותי, אני אשתה קפה בבית, אתם תשתו קפה בבית, ונשב בסלון אחד של השני בתור הולוגרמות. כאן בדובאי למשל יש מופע של מייקל ג'קסון עם מייקל ג'קסון שמופיע בתור הולוגרמה, אבל הוא נראה כל כך אמיתי שאי אפשר אפילו לדעת שמדובר בהולוגרמה. הטכנולוגיה כבר כאן, והיא תהיה זמינה לשימוש ביתי. אתם זוכרים כשמסכי LCD רק הושקו, הם היו כל כך יקרים, אבל כעבור שנתיים כולם כבר קנו אותם. וכנ"ל לגבי הסמארטפונים, תסתכלו איך המכשירים האלה התפתחו. אז מה שהולך לקרות, הכל יהיה דיגיטלי, הכל יהיה במצב המקוון באינטרנט, ובאמת התחזית למסחר האלקטרוני, התחזיות של 2030 כבר התגשמו בחודש שעבר, זאת אומרת אנחנו הקדמנו את התחזית בעשר שנים. אני כעת מדבר באנגלית, אבל יש ביניכם דוברי עברית ואנגלית, ואנחנו מתקשרים באנגלית נכון לעכשיו, אבל הדבר הוא, אני חושב שבתוך 4-5 שנים אני אוכל לדבר בגרמנית, בשפת אמי, ואתם תוכלו לשמוע אותי בכל שפה שתרצו, בין אם אתם ברוסיה, בצרפת, בגרמניה, ספרד, ישראל, דובאי, לא משנה. נשמעו אותי מתורגם לשפה שלכם, ויש כבר היום בסמארטפונים שלנו, יישומים של תרגום, מדברים בסינית וזה מתרגם לעברית. כן, יש דיליי של כמה שניות, אבל חכו, הטכנולוגיה הזאת מתפתחת ויהיו אוזניות ואולי אפילו שתלים שתוכלו לשמוע דרכם.
את התרגום באופן אוטומטי. העולם משתנה, והחברות הגדולות, העסקים הגדולים של פעם, מאבדים מהכוח שלהם. אם אתם חושבים לפתוח חנות מחירה קמעונאית, רעיון לא טוב. אני חושב שבשיווק הרשתי, ובמיוחד עם חברת ג'נס, אנחנו מובילים, אנחנו נמצאים, באמת הקדמנו את שאר החברות. אין שום מחשב בעולם, שום בינה מלאכותית, שיכולים לעבוד עם רגשות, תקשורת ויצירתיות. יצירתיות, זה מעניין, למשל מי שעובד עם הידיים, מקצועות כמו ספרים, קוסמטיקאיות, העבודות האלה ימשיכו. אבל רגשות ותחום התקשורת, זה משהו שמאפיין אנשים, זה קשור להורמונים, אמפתיה, הזדהות. וזה בדיוק איפה אנחנו נמצאים. מסחר אלקטרוני יגיע למקום ראשון בכל העולם. כבר היום אנשים מזמינים מוצרים באינטרנט, אנחנו לא יוצאים מהבית, אנחנו מזמינים והכל מגיע עד אלינו. זה בדיוק על מה שאני מדבר. אז מה אנחנו עושים בחברת ג'נס? אנחנו בתחום המסחר האלקטרוני, מכיוון שכל העסק שלכם מבוסס אינטרנט והחברה עוזרת בהכל. אבל אנחנו עדיין עושים את העבודה שלנו. אנחנו יוצרים קשר עם הלקוחות, עם המשווקים. והעסק שלנו לא דומה לשום עסק אחר. אם נדבר על מה שקרה למשל בעסק האישי שלי בשלושת החודשים האחרונים, הנפח גדל פי שלוש, וזה הנושא שלי להיום מספר שתיים. אנחנו מבינים שהמצב הזה הוא מאוד חזק, ויש לנו את הכלי בידינו, משהו שכולם רוצים. ובכן, בואו נדבר על השכפול. אני רוצה לשתף אתכם כמה רעיונות. פעם כבר דיברתי על זה, בכנס האחרון אני חושב. שכפול השלב הבא. מי מכם שהיה שם, כבר שמעו את השיר, אולי שמעתם את השיר. אם לא שמעתם, תוכלו למצוא אותו ביוטיוב. היום לא נשיר אמנם, כפי שעשינו בעבר בכנס, נעבור על הכללים העיקריים, כיצד עובד השכפול. בשכפול ישנם שלושה כללים עיקריים. אחד, אם אתם חושבים על שכפול, וזה מה שכולנו רוצים, מספר אחד, לא משנה מה עובד. לא משנה מה עובד. אם אתם הטובים ביותר במחירות, אם אתה הפסיכולוג הכי טוב, אם אתם עובדים במרכז טלפוני, זה לא משנה. זה בסדר גמור. אבל מה שחשוב זה רק מה שמשתכפל. תמיד צריך לעשות את מה שמשתכפל. צריך לרכוש את הכישורים וללמד את הכישורים הללו. מספר שתיים, זה מוביל אותי לכישורים. השיווק הרשתי מתבסס על מיומנויות, על כישורים. אם אתם מחפשים שכפול, אתם צריכים להיות מקצוענים. אם אתה לא יודע איך לעבוד, לא תוכל ללמד אחרים. אנחנו מדברים על שלושה דברים. אחד, אתה לומד, רוכש את המיומנות, לומד את העבודה, ואז אתה מלמד את העבודה, ואז אתה מלמד אנשים אחרים ללמד אנשים נוספים, ואז אתה יכול לצאת את מהמשחק, כי השכפול עובד. אתה לומד, אתה מלמד, ואתה מלמד אחרים ללמד. מספר שלוש, לא להמציא את הגלגל, להתבסס על המערכת שעובדת. לא משנה איפה אתם נמצאים, מהאפליין, מהצוות שלכם, תתבססו על המערכת. המערכת קיימת והיא מוכחת. אל תשנו אותה. הרי אף אחד לא פותח סניף מקדונלדס ואומר, יופי, אבל אני בוחר פיצה. לא, זה לא עובד ככה. אתם יודעים שהמערכת לא עובדת ככה. במקדונלדס מוכרים המבורגרים. לפעמים זה קורה בשיווק הרשתי, מישהו מגיע ומנסה להמציא את הגלגל מחדש. אם אנחנו כבר מדברים על הגלגל, אני רוצה להורות לכם את הגלגל של השכפול. כך אני רואה
את הגלגל הזה. ללמוד, ללמד וללמד, ללמד. חמישה שלבים. הדבר הראשון זה לעשות, לבצע, לעסוק בזה. זה החלק של למידה, מכיוון שרק מה שאנחנו לומדים עוזר לכם לעסוק בעניין, ליצור קשר עם אנשים, לשלוח מצגות, להעביר מצגות. הכל, להשתמש במוצרים, הבסיס של השיווק הרשתי, כל זה צריך לעשות. אתם יכולים ללמד רק מה שאתם עוסקים בו באופן אישי. דוגמה ספציפית. אם אתם רוצים להגיע לדרג אקזקיוטיב, מה צריך? שני אנשים, אחד מימינך, אחד משמאלך. זה השלב הראשון. ורק אם הגעת לשם בעצמך, אז זה השלב הבא, אפשר להראות לאחרים. אני רוצה לספר לכם איך אני הבאתי שני משווקים. אני כבר עשיתי את זה, ועכשיו אני יכול להראות לאחרים. ובכן, קודם אנחנו עושים את העבודה, ואז אנחנו מתחילים ללמד. ברגע שאתם מציגים לאחרים איך זה עובד, זה השלב הראשון של השכפול. יש לי בן אדם מימני, בן אדם משמאלי, אני בדרגת אקזקיוטיב, תראה לי להראות גם לך, תאפשר לי להראות לך איך תוכל להגיע למקום הזה. כל תוכנית התגמולים שיש לנו מתבססת על הרמה הזאת, רמת האקזקיוטיב. זה הדרג הראשון, הדרג הבא, ג'ייד. איך מגיעים לדרג ג'ייד? יש לך 4 אקזקיוטיבס. בדרג פרל, שמתחתך יש 8 אנשים. ספייר, 12 אנשים. זאת אומרת, עשיתם את העבודה 12 פעמים. ואם 12 פעמים שכפלתם את העבודה, עכשיו תוכלו להורות גם לאחרים איך להגיע לדרג ספייר. עשיתם את זה, תוכלו ללמד. הדבר הגרוע ביותר, שאנשים אומרים, אני אלמד אתכם להפוך לרובי, אבל הם בעצמם בדרגת פרל. זה בסדר גמור להתבסס על התיאוריה, אבל אם אתה לא הגעת לשם, כיצד תוכל ללמד אותי? אם אני בדרגת פרל, איך אוכל אני יכול ללמד אחרים איך להגיע לדרגת ג'ייד? ואולי עוד 20 אנשים יוכלו ללמוד ממני, ואז אני אגיע לדרגת ספייר. ככה זה עובד. הדבר הבא, ובכן, להראות לאחרים, להראות, זה לא שאני אומר לך איך לעבוד, לא. אני פשוט, תוכלו לראות אותי, ולראות איך אני עושה את זה. למשל, אם אני מזמין מישהו בטלפון, אני לא דווקא מלמד איך לעבוד, פשוט אנשים יכולים לראות ולהתרשם איך אני עובד, איך הרשימה שלי עובדת, איך אני הכנתי את הרשימה. התיאוריה לא עובדת, רק פרקטיקה. הדבר הבא, ברגע שהגעתם בשלב הזה, ואתם יכולים ללמד אחרים, אז אתם עוברים לשלב התצפית. אתם נמצאים שם עם הבן אדם השני, ואתם נמצאים שם בשבילם כדי לעזור. הנה, עכשיו אתה ראית איך אני מתקשר? עכשיו אתה יכול להתקשר. ואם אתה מרגיש פתאום לא בנוח, תוכל להעביר את הטלפון בשבילי, ואתה יכול להגיד, הנה חבר שלי ואז... והשותף העסקי שלי כאן איתי, ותעביר לי את הטלפון. אני עושה תצפיות במהלך 10, 20, 30 שיחות, כי אני רוצה שתשתפר. אני מקווה שאתם מבינים למה אני מתכוון. תוכלו לכתוב בצ'אט, אם זה עובד. ובכן, שלב התצפיות. אם אנחנו
מדברים על תחום הזכיינות, זהו שלב ההתלמדות. מתלמדים ולומדים בצורה כזו. אם הכל מתקדם בסדר, ואני יודע שאנשים מרגישים נוח, זה יכול לקחת יום, זה יכול לקחת שבועות או חודשים, תלוי בבן אדם, אבל ברגע שהגעתם לשלב הבא, אני מאפשר לאנשים אחרים לעבוד. אני יוצא מהתמונה, ואני מאפשר לאחרים לעבוד באופן עצמאי. אני שם כל פעם שתרצה לדבר איתי, אני אשמח, אבל עכשיו אני מאפשר לאחרים לעבוד. ואני רוצה גם שהגלגל הזה יחזור על עצמו. יחזור על עצמו. שחזור. עכשיו גם אתם יכולים להזמין אנשים חדשים, להראות לכם איך זה עובד, לעשות תצפיות, לסייע, ולאפשר להם לעבוד באופן עצמאי. ככה עובד השכפול. אני מקווה שהבנתם את העניין. אז מאוד חשוב, צריך להיות עם היד על הדופק. תמיד להראות לאנשים אחרים את העבודה, להיות ביחד. תהיו איתם כשהם רושמים את מכינים את הרשימה שלהם. לא פשוט להגיד לאנשים, תכינו רשימה ותתקשרו. לא כולם יעשו את זה באופן עצמאי. תשקיעו את הזמן במשווקים החדשים. תהיו איתם ביחד כשהם לומדים את העבודה. ובכן, אתה לומד, אתה מלמד, ואתה מלמד אחרים ללמד אנשים נוספים. זה מה שאמרתי. אל תשכחו איך עובד השכפול בערוץ שלי ביוטיוב, פאביאן פיצנר. תבדקו, תוכלו לשמוע את שיר הראפ שלנו, דופ דופ דופליקיישן, תוכלו לזכור איך זה עובד. אני ממש שמחתי להיות אתכן כאן היום. אני חוזר לעבודתי, והבמה חוזרת לדני. תודה רבה לך, פאביאן, כרגיל. ממש שמחתי לשמוע את דבריך ולראות אותך, אפילו שזה רק במרחב הווירטואלי. אני מקווה שנוכל להיפגש בישראל שוב. אנחנו נעשה הפסקה נוספת ונעבור לדי-ג'יי רנקן לעוד חידון. היי רנקן. הכל מתקדם. נהדר. אני ממש שמחתי לשמוע את הדבריו של פאביאן עכשיו. אני זוכר את הימים שכולם שרו. דופ, דופ. דופליקיישן. זמנים נהדרים. עכשיו, מה קורה אצלנו? כאן ועכשיו. יותר פרסים. על איזה פרסים אנחנו מדברים? אני רוצה לזכור בשלושת המוצרים בליין המייקאפ שלנו. אנבי ליין המייקאפ. חידון ציורים של ז'נס. צריך לנחש. אלו מוצרים של ז'נס. אני הולך לצייר בלוח כאן בעמדת הדי-ג'יי שלי בז'נס. ובכן, אם אתם צופים בנו בפייסבוק, תוכלו להגיב. אני מחלק כרגע את מוצרי האנבי. כעת נעבור לציור. בואו נשים שיר יפה ברקע ותכף נתחיל. כל החיים עבדתי כדי שזה יעבוד. חידון הציורים שלנו, מה אנחנו מציירים? נתקדם לפי שלבים. נתחיל. רוצה
רואים את זה? נראה לי שיש השתקפויות. רואים טוב? אני מצייר משהו אחר. רמז. אני ממש אוהב את הפרי הזה. הדבר הבא. מישהו מנחש? מה אני מצייר פה? אני יודע מה הוא. הנה. ובכן, אני רוצה לראות אתכם בצ'אט. אני מקווה שקלטתם את הרמז. הנה אני מסיים. מדובר ב-reserve. אני מקווה שניחשתם. ומי שענה ראשון, ניצור אתכם קשר בקרוב, כדי שתוכל לקבל את חבילת NV. אני באמת לא יודע באיזה תחום אתה הכישרוני יותר, בתור DJ או בתור צייר. אני באמת תורגלתי כל החיים. תודה רבה. הלאה. אחת מנקודות החזקה של ג'נס גלובל היא הכלים הטכנולוגיים שהחברה מציעה למפיצים שלה. למייסדי החברה יש רקע עשיר מאוד והמון ניסיון בטכנולוגיה ובבניית תשתיות טכנולוגיות לחברות שיווק רשתי. את כל הניסיון הזה ואת הידע הזה המייסדים הכניסו למערכות של ג'נס גלובל. חשוב להכיר את הכלים ולדעת כיצד לעבוד איתם. ובדיוק בשביל זה הבאנו אליכם את לואיג'י דה סלבו, שילמד אתכם קצת על הטכנולוגיות האלה. היי לואיג'י. סלבו, with us. לואיג'י, שלום. מה שלומך, ידידי? שלום, אני שומע. אני שמח מאוד להצטרף אליכם היום. אני כמובן שהייתי מעדיף להגיע אליכם, אנחנו נפגשנו כמה ימים לפני חג המולד, וזה היה באמת רגע מאוד חשוב בקריירה שלי, והוגשתי את האנרגיה, את האנרגיה של הרגע, ודני, אתה עושה עבודה נהדרת, ושאר העובדים במשרד, עבודה באמת באמת נהדרת, ולכן אני אשמח בהחלט לעבוד איתכם ולספק לכם את כל התמיכה הנדרשת. היום באירוע האוניברסיטה שלנו, אשמח לשתף אתכם באיזו כלים תוכלו להשתמש כדי לחזק את העסק. כפי שפאביאן אמר לפני כמה דקות, וגם המנהיגים האחרים, גם סקוט לואיס, שהצטרף אלינו, וגם קייל קופלנד, המנהלים, תודה רבה לכם, תודה על כל האירוע, תודה על הארגון ועל כל העבודה שהשקעתם מאחורי הקלעים. מאמץ משותף, עבודה משותפת, כל הכבוד. אנחנו חברה בינלאומית, אנחנו תנועה בינלאומית, ובתור תנועה בינלאומית אנחנו מספקים לכם את הכלים הטובים ביותר הנדרשים כדי לשדרג את העסק שלכם לשלב הבא. כפי שפאביאן כבר אמר, לא צריך להמציא את הגלגל, צריך לעבוד, צריך להגיע לשכפול, צריך ללמד כיצד ללמד. באמת נאום מאוד מוצלח. על מה אני רוצה לדבר איתכם. יש לנו צוות נהדר בתחום השיווק שעובד במשרדים הראשיים וגם באירופה ובאזורים נוספים. מרק פטרסון,
המנהל השיווק הכללי, הרבה פעמים קיבל את הפרס בתור מנהל שיווק הטוב ביותר בתעשייה, וזוהי הבטחה, הבטחה בשבילי, בשבילכם, עבור הלקוחות שלנו. כל יזם ישמח לקבל יועץ בתור, כגון מרק פטרסון, להתייעץ על האסטרטגיות, בתקשורת, על יצירתיות. בג'נס יש לכם את הטובים ביותר, גם בתחום השיווק. בואו נתחיל מהאתר שלנו, genesglobal.com, האתר הראשי שלנו, המוצרים שלנו, הבלוג, וגם עמודים נוספים שבהם תוכלו לראות את כמות הפרסים שאנחנו זוכים בהם שנה אחרי שנה. ואני יכול לומר לכם שאני תמיד, שהרשימה תמיד מתעדכנת. אני עוקב אחרי העמוד הזה וזה תמיד מתעדכן ופרסים נוספים הם מצטרפים לרשימה. כנה לגבי המוצרים. תוכלו לקבל את כל המידע הנדרש. האתר הזה מתורגם לשפות רבות מאוד, וזה הכלי מספר אחד שלכם בעבודה. אם יש לכם חברים דוברי צרפתית, תוכלו לשלוח אותם לאתר בצרפתית, והוא יוכל לקרוא את כל מה שצריך, את כל המידע. זה נהדר. יש לנו גם אתר נוסף, sharejeunesse.com. זהו אתר של משווקים. מידע שאפשר לשלוח לחברים, למשפחה, לחברים בצוות. כל המידע החשוב לגבי ג'נס. סרטוני וידאו, עם יחס חם, עם יחס אוהב, תוכלו לשלוח אותם לאנשים אחרים. ושוב, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש. תשתמשו בפלטפורמה הקיימת, תשתמשו במשאבים הקיימים, בכלים, ותחליטו לאן אתם רוצים להגיע. למשל, לפני כמה שבועות השקנו אתר מקומי נוסף באירופה. אז אני רוצה גם להודות לצוות שהשיק את האתר, שעובד על האתר ומעדכן שבוע אחרי שבוע ועוזר לנו לבנות את העסק שלנו. יש לנו גם מגזינים. מגזינים מודפסים שאנשים אוהבים, אפשר לקרוא את המגזינים האלו עם כוס קפה, אפשר לשתף אותם עם אנשים אחרים, אפשר לראות הכל. יש לנו גם את היישום הגאוני שנקרא ג'נס פליי. תוכלו להוריד את היישום לסמארטפון אייפון או אנדרואיד שלכם. ואפילו אם יש לכם את המוצר בידיים או בקטלוג, עדיין תוכלו לקבל מידע נוסף ביישום שלכם. זה כמו מציאות מורחבת, מציאות משודרגת. בחיים לא ראיתי שום דבר דומה בתעשייה, ואנחנו נמצאים רק בהתחלה, בהתחלתו של גל ההצלחה החדש. התזמון רק מתחיל, המגמה רק מתחילה. הדבר הבא, ג'יי מובייל, כלי העזר שלכם. בעבודה תוכלו להוריד את היישום לסמארטפון שלכם בהתאם למערכת ההפעלה, וזה יישום נהדר, מכיוון שהוא מאפשר לכם לנהל את כל הסטטיסטיקה החשובה של הפעילות בעסק שלכם, היעדים שלכם, ההיקף, הספקה, הזמנת מוצרים. תוכלו לעקוב ולראות כמה הרווחתם שבוע שעבר. זה מעולה. זה כולל גם KPI ואת כל מה שצריך. זה שולחן העבודה
וזה כל מה שצריך כדי להצליח בעסק. חדשות, תוכלו לשלוח סרטונים לחברים, תוכלו לקבל גישה. זה למשל משהו שאני מאוד אוהב, ג'יי מובייל, תוכלו לשתף את התכנים בפייסבוק, באינסטגרם, בכל מקום, וליהנות מיתרונות נוספים, לקבל חדשות, פגשים, יש לכם אפילו מייל, תוכלו להתכתב עם המשרד הראשי ולקבל הודעות. אז בבקשה, הורידו את היישום ג'יי מובייל ותתחילו להשתמש בו, זה החבר הטוב שלכם בעסק. הדבר הבא, בתוך ג'יי מובייל יש לנו כלי נוסף שמאפשר לכם להעלות תכנים נוספים ישירות מהמדיה החברתית שלכם ומאנשי הקשר. תוכלו לשלוח הודעות בפייסבוק, תוכלו לשלוח מיילים ולעקוב אחרי התהליך, אחרי כולם, מה הסרטון האחרון ששלחתם להם. תוכלו להמשיך בתהליך המעקב, מכיוון שחשוב מאוד לבצע מעקב. הרבה פעמים אנחנו עושים את הטעות, אנחנו נפגשים עם בן אדם, משתפים איתם, וזהו, לא שומרים על הקשר. וכעבור 5 ימים מתקשרים, אז דני, מה אתה חושב? לא, זה לא עובד. צריך שתהיה לכם מערכת מסודרת לעשות פולו-אפ, לעשות מעקב, וכאן יש את כל מה שנדרש כדי שזה יעבוד. אלו צילומי מסך, תוכלו לראות את ה... יצוגה היפה של הגרפים, דוחות, יש לכם שליטה מיידית בכל הנתונים, יש פה GPS, יש פה את המבצע Diamond Mission שנמשך עד סוף חודש יוני, תראו גם את המבצע הבא שאנחנו מתכננים, זה טוב מאוד. יש גם את העניין של הדוחות, תוכלו לקרוא את כל הדוחות שקשורות לעסק שלכם. כמובן, ג'יי מובייל גם יישום זמין במספר שפות שונות, תורידו את היישום, תגדירו שפה, תבחרו שפה, ותוכלו להתחיל להשתמש. אל תשכחו גם לעשות שכפול, ללמד אנשים להשתמש ב-J מובייל. J מובייל זהו יישום שזמין באפ סטור ובגוגל פליי למכשירים עם מערכת הפעלה של אפל ושל אנדרואיד. זה נהדר. מאוד מעניין לדעת שהחברה מספקת לכם מגוון כלים נהדרים כדי לתמוך בעסק שלכם, ואתם באמת במקום הטוב ביותר, בזמן הנכון, עם האנשים הנכונים. תוכלו באמת לנצל לטובה את כל הכלים שלנו, להשתמש בהם, ואני מאוד מקווה שניפגש ממש בקרוב באירוע אמיתי. דני, תודה רבה שנתת לי הזדמנות להציג את הכלים השונים שלנו בתחום השיווק לחברים שלנו בישראל, ותמשיכו לעשות את העבודה הטובה. ניפגש בקרוב. תודה רבה לך, לואיג'י, זה היה נהדר. תודה רבה שהקדשת לנו את זמנך. אני באמת מקווה שניפגש שוב בארץ בקרוב. הנושא הבא, העולם עובר מעבודה במקום מסוים, למשל משרד, מקום מסורתי, לעבודה מכל מקום, גם מהבית. איך מייצרים הכנסה נוספת או הכנסה עיקרית מעבודה מהבית?
איך עושים את זה נכון, איך עושים את זה בהצלחה. הדובר הבא שלנו ינסה ללמד אותנו בדיוק את זה ולתת לנו הדרכה בנושא, והדובר הבא שלנו הוא דניס ווינזו, מנהל הפיתוח הראשי של ג'נס גלובל. היי דניס! היי דני, מה שלומך? שלומי מצוין, אני בארצות הברית, ואני מאוד שמח להרצות כאן היום עבור המשתתפים שלנו בישראל. נהדר. תכף אני אבין איך אני יכול להעביר שקופיות. תודה רבה לכם. היום אני רוצה לדבר על נושא שרלוונטי לכולנו. אנחנו חברה נהדרת. זוהי תקופה מאוד מעניינת בכל רחבי העולם, ללא ספק. תקופה מאתגרת. אבל יש לדעת שהזדמנויות קיימות, והזדמנות יכולה לצמוח מכאן. האנרגיה שלנו, הכישרון שלנו, ההנהגה הנהדרת בישראל, כל זה יכול לעזור לנו להצליח מהבית. ואני אדבר על כמה דברים מרכזיים שתוכלו להשתמש בהם כשאתם מדברים עם אנשים נוספים, להזמין אותם ולשכנע אותם להצטרף לצוות שלכם כאן ועכשיו. עכשיו מדובר בזמן נהדר להרחיב את העסק, שכפול שפאביאן דיבר עליו, זה נכון, זה בדיוק על מה שאני מדבר עליו. אם נוכל לעבור לשקף הבא, יש לנו כעת חלון הזדמנויות. עכשיו אולי באמת יותר מאשר בכל זמן אחר. אני כבר 40 שנה בתחום, ועכשיו אנשים מודעים לצורך הזה להשפיע על הבריאות, לשקם את המצב הכלכלי שלהם. יש כאן הזדמנות, אני קורא לזה חלון הזדמנויות. זה לא יישאר ככה לאורך זמן. כעת רוב האנשים בעולם עדיין בבית. יש להם זמן לדבר איתכם. יש להם גם מודעות גבוהה יותר. הם יודעים שיש להם צרכים. הם רוצים לשוחח ובאמת לנקוט בפעולה. התעשייה שלנו עברה התפתחות נהדרת, וכעת התעשייה קיימת פה יותר מ-100 שנים. באמת, אם נחזור אחורה, אנשים היו עוברים מדלת לדלת, מכפר לכפר, ומוכרים מוצרים לאנשים נוספים, מוצרים ושירותים. וכעת, כעבור 100 שנה, יש לנו טכנולוגיה נהדרת, ויש את המודעות שיכולה לעזור לכם להצליח מהבית. אתם חייבים להצליח. אתם חייבים, לא משנה אם אתם עובדים בחברה אחרת, יש לכם קריירה נהדרת, יש לכם עסק שאולי יצליח בעתיד שוב, אבל היום כולנו צריכים להצליח מהבית. ומה שחשוב באמת, נכון לעכשיו, זה להצטרף לחברה מוכחת, לחברה עם כל הטכנולוגיות, עם כל המערכות. רנדי ווונדי הקימו את החברה שלנו, חברה מוצלחת, אנשים שמחים להצטרף לחברה שלנו, ואנשים מחפשים מקורות הכנסה נוספים. אצלנו יש את ההזדמנות הנהדרת, יש לנו כל כך הרבה גאדג'טים ורעיונות, ומערכת שלנו עובדת, זה מה שאנשים צריכים. יש לנו את הפלטפורמה שאנשים צריכים, והיא הפלטפורמה היחידה בכל העולם של מסחר מקוון. זוהי תנועת ג'נס, מדובר לא רק במוצרים,
לא רק בקהילה או התפתחות אישית או טיולים, כל הפלטפורמה, פלטפורמה שלמה, מאחדת את כל הדברים ביותר מ-140 מדינות, 35 משרדים. ונכון, אנחנו נחזור למשרדים בקרוב ונוכל להיפגש בעולם האמיתי. הפלטפורמה שלנו זמינה ביותר מ-30 שפות. אז אם יש לכם חברים, למשל, שגרים באפריקה, בסינגפור, בעיר ניו יורק, ברוסיה, בצרפת, לא משנה איפה, בערב הסעודית, לא משנה. יש לנו את הפלטפורמה שמותאמת לשפה שלהם. והדבר החשוב ביותר אולי, זה שיש לנו מנוע מסחרי שיכול לעזור להם בשפה שלהם ובמטבע שלהם. כך שאנשים יכולים להגיד כן כבר היום. אנשים יכולים לדבר עם החברים שלהם ולהצטרף. מכיוון שיש לנו את העניין של התזמון, העניין של הדחיפות. אם אתם יכולים להגיע למודעות ודחיפות, אנשים כעת לא צריכים לדחות את ההחלטות. אנשים כעת יכולים לעשות החלטה מהירה כדי להיות לקוחות ולרכוש מוצרים, או להצטרף לצוות ולהגיד, כן, אני רוצה להיות משווק ברמה המקומית, ברמה העולמית, יש לי חברים בישראל, באירופה, בכל העולם. אני רוצה להצטרף ולהקים צוות. מה שהיה לוקח שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, בעבר לאנשים לקבל החלטה. אנשים היו עסקים, אנשים היו עסוקים עם הילדים, הם הלכו לקולנוע, ניהלו עסקים. היום יש להם זמן, זמן לקבל את ההחלטה הזאת, לחשוב על זה, לדבר על עם שותפים, ולהגיד כן לדחיפות, לנצל את חלון ההזדמנויות. ובכן, תעשו את זה פשוט. בקריירה שלי, לפני 40 שנה, הצטרפתי לתעשייה הזו ב-1980. אז במהלך ה-20 שנה הראשונות, אני הקמתי צוות ועבדתי עם שיווק, והיו אתגרים בארצות הברית, בכלכלה, ובאותה התקופה, באמת חיפשנו הזדמנות לבנות ארגון, ואני למדתי אז שצריך לשמור על הדברים פשוטים. לא צריך לעשות את הכל. צריך להתרכז בכמה דברים. ובואו תראו, מה שאני ממליץ לכם לעשות כרגע, אני ממליץ להקדיש את רוב זמני, 75% מהזמן, אם אני צריך לבחור בין לקוחות למשווקים, זה מאוד מאוד חשוב, לדבר עם הצוותים ולעזור להם להרחיב את הצוותים שלהם. ובשאר הזמן, רבע מהזמן, תעזרו לאנשים, תיתנו להם תמיכה בטלפון, בזום, בפלטפורמות הדיגיטליות, תהיו בקשר. תגידו להם, להגיד כן. זה החלון המושלם. חצי מחודש יוני עדיין לפנינו. אפשר לשדרג את העסק. אפשר להגיע לדרגות הראשונות בשבועיים הקרובים. והתוכנית הזאת של קידום חזון הדיימונד נועדה לכולם, בין אם אתם כמה שבועות איתנו או כמה שנים. בארבע הרמות הראשונות תוכלו להשתמש בתוכנית. כל האנשים שאתם מכירים, כולם יכולים להצטרף במהלך השבועיים הקרובים כדי שתקבלו את הבונוס. כל החברים שבצוות יכולים לעזור לכם. תנסו באמת לנצל
את ההזדמנות הזו. אתם צריכים להאמין בזה. אתם צריכים להאמין בהצלחה שלכם. עכשיו, בחודש יוני, חודש יוני, יחתום את המחצית הראשונה של השנה, ועם חודש יולי נתחיל את המחצית השנייה, ואנחנו מקווים שגם ביולי ובהמשך השנה תוכלו להצליח ולסכם שנה נהדרת. אני אוהב אתכם, אני שמח לראות אתכם, אני מקווה שניפגש באירופה או בישראל היפה. תודה רבה. תודה לך, דניס. זה היה נהדר. תודה רבה. המבצע של חודש יוני, זהו מבצע נהדר. אני יודע שאנשים כאן בישראל מתרגשים מאוד מהבונוסים של התוכנית. תודה רבה. הדובר הבא שלנו עוסק בתכנון חלומות ובהגשמתם. עד היום כל חלום שהיה לו הוא הגשים. זה לא מרפא את ידיו, הוא ממשיך לחלום, הוא ממשיך להגשים וכובש פסגות חדשות בכל יום מחדש, והיד עוד נטויה. הוא הגיע לפני כחודש לדרגת טריפל דיימונד, דרגה בכירה מאוד בהיררכיה המפיצית של ג'נס גלובל, והוא לא עוצר לרגע, כאילו זה היום הראשון שלו בחברה. אני שמח וגאה להציג בפניכם את טריפל דיימונד, דניאל פריה. היי דניאל. דיימונד, דניאל פריה. דניאל, תודה רבה שהצטרפת אלינו. הבמה כולה שלך. שלום, דניאל פריה, אני כאן איתכם מדובאי, אשמח לדבר איתכם על ההזדמנות הנהדרת שיש לנו כאן ביחד בג'נס גלובל ממש עכשיו. בימים האחרונים אני חשבתי הרבה. אנחנו ברי מזל, האנשים בתחום שלנו, בעסק שלנו בג'נס, ממש עכשיו יש לנו הזדמנות בשבועות האחרונים. העולם עובר באמת שינויים חסרי תקדים, זמנים חסרי תקדים, ועדיין העסק שלנו משגשג, וזה נהדר לראות שוב ושוב שאפשר להצליח מהבית. בהתחלה כולם פחדו ולא ידעו מה יהיה, לא, אין יותר אירועים, איך זה יעבוד. אבל הבנו שזה יתרון. אפשר לנהל מפגשים בזום ולעבור ממפגש למפגש בקליק אחד, ולדבר ולתקשר עם אנשים בעסק שלנו, ולהמשיך לפתח את הפלטפורמה, להמשיך לצמוח בסביבתנו ולעזור לאנשים אחרים. אני באמת חושב שאנחנו ברי מזל. על מה אתם מודים? על בג'נס, בשיווק הרשתי, על כל הדברים השונים, מכיוון שאם ברגע שאנחנו מלאי הודיה, זה מאוד חשוב, חשוב להודות, חשוב להרגיש בריא מזל. ואז אפשר לקחת את העסק שלב אחד קדימה, כי כעת יש לכם אפשרות להציב יעדים בתוכנית. כעת בחודש יוני, אנחנו בחודש יוני, ואני באמת מאמין שחודש יוני יכול להיות נהדר, לא רק בגלל התוכנית Diamond Vision, אלא בגלל שכל בן אדם בעסק יכול לקבל בונוסים במזומנים, ויש לנו גם את החבילות המיוחדות וכל היתרונות. זה נהדר. כיצד באמת מבצעים ותמריצים, הכל קורה עכשיו, במיוחד בתוכנית Diamond Vision, תוכנית של חודשיים, ולרוב בחודש השני יש יותר תוצאות, משהו שאפשר להשתמש בו באמת כדי באמת לשדרג את העסק. איך זה עובד? קודם כל צריך להציב יעדים, להציב מטרה. רוב האנשים לא מציבים מטרה, אולי הם חוששים שלא יגיעו למטרה, או שהם לא חושבים
שהם נמצאים כבר בשלב הזה, אבל כל מה שאנחנו רוצים שיקרה, לרוב לא קורה. זה רק בסיס, רק הבסיס. זה יקרה רק אם תעלו שלב אחד מרק לרצות לחובה, חובה להגיע לשם. אנחנו רוצים לעשות הרבה דברים, אבל בסופו של דבר אנחנו לא עושים אותם. ברגע שמדובר בחובה, אם אנחנו יודעים שאנחנו חייבים לעשות משהו, אז זה קורה. תבדקו את הדברים שאתם חייבים לעשות, דברים שאתם משיגים, יעדים שאתם משיגים. המטרה שלכם צריכה להיות בגדר חובה, ואז תוכלו להעביר את ההנחיות לצוות, לאיזה נפח אתם רוצים להגיע, מה הבונוס שאליו אתם שואפים, מה היעד, מה המטרה. כשאני מתכנן את החודש, אני תמיד מדבר על יעדים. לאיזה נפח אני רוצה להגיע, לאיזה דרגה אני רוצה להגיע, ואז אני עובר על הצוות, על הרשימה, ובודק איך הם יכולים לעזור לי. אז ברגע שתעשו את המפה, אז באמת תוכלו לראות את המטרה, תוכלו לראות כיצד ניתן להגשים את המטרה, כי אם אתם רואים את זה, אתם יכולים להגיע לזה. ובכן, תחליטו להתייחס למה שקורה בחודש יוני ברצינות. תבינו למה אנחנו כעת, יש לנו יתרון, יש לנו את הכוח. כל התוכניות השונות והמבצעים השונים יוכלו לעזור לכם לגדול, לכם ולצוות שלכם. תוכלו לתכנן, תוכלו להציב יעדים, לא בגדר משלה, בגדר חובה. כעת כולם שואלים את השאלה, איך אפשר להצליח מהבית, לבנות עסק ביתי? איך אפשר להגיע לוודאות כלכלית למען המשפחה שלי? לנו יש חברה בינלאומית עם חשיבה גלובלית. עם הקלקה אחד על העכבר תוכלו להיות בקשר עם כולם, תוכלו לשתף. ואני ממליץ לכולם לרשום את המשימות ברמה היומית, לנהל יומן יומי. כל יום אני רוצה להשתמש במוצרים, להזמין אנשים. אם אתם משתמשים במוצרים, אתם תרגישו את זה, לא רק איך אתם נראים, אלא איך אתם מרגישים, איך אתם מדברים, האם אתם מהווים מקור השראה לאחרים. זה היתרון של המוצרים שלנו. והדבר הבא, באופן יומיומי, לדבר עם אנשים, להציג בפניהם את התוכנית, למכור להם את ההזדמנות, כל יום. תזמינו אנשים, תזמינו אנשים כדי שהם יוכלו להתעניין במוצרים ולהיות חלק מהתעשייה שלנו. תראו, ג'ונס מצליחה בכל העולם. יש צמיחה בכל העולם בחברה שלנו. זה זמן נהדר. אל תפספסו את הזמן הזה. אני באמת מאמין, אם תעבדו היום, במהלך החודש הזה, בחודש הבא, תוכלו להגיע להישגים שאחרת היה לוקח לכם שנים להגיע אליהם. אז אל תשכחו, ובאמת לא לקחת שום דבר כמובן מאליו. כעת, כאן ועכשיו, יש לנו הזדמנות. ברוב השווקים, אנשים רק מגיעים לדרגת דיימונד לראשונה. ואם יש אנשים בדרגת דיימונד באירופה, במזרח התיכון, אבל אצלנו יש אנשים רבים כל כך, ואנחנו נמשיך לצמוח. אולי אפילו נגיע להיקף של 5 או 10 מיליארד. תחשבו כמה אנשים בדרגת דיימונד יהיו לנו אז. אז שוב, תחשבו על ההזדמנות. נצלו את ההסתמנות, תבינו,
זה דבר גדול, גדול יותר אפילו ממה שאתם מדמיינים. ותדעו גם שכל הצעדים שתנקטו בהם היום יניבו פירות בעתיד, וזה חשוב. אז לא לקבל תקווה, לא צריך להיכנס לדיכאון, לשקוע בדיכאון, לא. גם אם כעת אנחנו לא מרגישים את הצמיחה, תחשבו, היום אתם מבינים את העסק הרבה יותר בהשוואה ללפני חצי שנה או לפני שנתיים. הצמיחה שם, גם אם לא רואים אותה כעת. יום אחד תגיעו למטרה, תגיעו ליעד. במקרה שלי, אני חלמתי תמיד על ההצלחה הגדולה. וברגע שהגעתי לשם, אני אפילו לא הבנתי שזה קורה, זה פשוט קרה, ויום אחד הסתכלתי אחורה ואמרתי, וואו, איזה דבר מטורף. ההצלחה הזאת שהגעתי עליה, זה בלתי יאמן. לא, לפני כמה שנים לא חשבתי שזה אפשרי, אבל המשכתי לעבוד, המשכתי להתמיד. כל יום, יום יום, והגעתי לתוצאות. אני מקווה שגם אתם תוכלו לעזור לאחרים להגיע לתוצאות, וגם אתם תגיעו לתוצאות. אני מאמין בכם, אני מאמין ביכולות שלכם ובהזדמנות שבתקופה הזו, ובאמת שיש לנו הזדמנות נהדרת. בואו נספר לכל העולם על ההזדמנות הזו. שלום, אני טריפל דיימונד דירקטור, דמיין הייר. תודה רבה לך, דמיין. כל הכבוד על הדרגה, טריפל דיימונד, כל הכבוד באמת. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק שאני מאוד מאוד אוהב באירועים שלנו. זו ההזדמנות שלנו להכיר ולהכיר בהשקעה ובמאמץ של המפיצים שלנו, שהגיעו להישגים בבניית העסק שלהם. ההזדמנות לומר להם תודה ולתת להם את הכבוד המגיע להם על העבודה הקשה שלהם. אז בואו נתחיל עם ההוקרות למפיצים שהגיעו לדרגות של ג'יי ומעלה בחצי השנה האחרונה. אוקיי. אז יש לנו שני ג'יידים חדשים בחצי השנה האחרונה, מיכאל ארליך ומיכיל פלד. ברכות. ובואו נעבור למפיצים שהגיעו לדרגת פרל בחצי שנה האחרונה. יש לנו את ליאת חי, ברכות ליאת. אנחנו עוברים למי שהגיע לדרגת ספיר בחצי השנה האחרונה, וכאן יש לנו את סופיה פייניצקי שהגיע לדרגת ספיר. כל הכבוד סופיה, הרבה הרבה ברכות. יש לנו גם מפיצים מהרשות הפלסטינאית, שאנחנו אחראים גם על השוק הזה, ויש לנו את אנס אגבר, את אברהים סיאם, את אסה עודה, יש לנו את מוחמד שקור, יש לנו את דואה סיאם, יש לה את דוניה אבו אלאווה, אבדול עזיז סווייטי, ואסיל אל-חטיב. כל הכבוד לכל אלו שהגיעו לדרגת ספיר בחצי השנה האחרונה, הרבה ברכות. אנחנו ממשיכים למי שהגיע לספיר 25 בתקופה הזו. יש לנו את ג'מאנה ג'דאלה, את אריג' אבול קהליל, ואת קואמד גואנדיל, ואלה סבנה, את בתול חשש, מוחמד אלזדז, סמיה מוחמד, אברהים אלדני. כל האנשים האלה הגיעו לספיר 25 בחצי השנה האחרונה. יש לנו גם ספיר אליט חדשים בתקופה הזו. יש לנו את ריאד ומוחמד סקייק, את פירס אבו אסי,
ויש לנו גם רובי דירקטור חדש ברשות הפלסטינאית, יש לנו את נזמי נפה, ואת שדי אלזוויאני. כל הכבוד לכל הזוכים, כל הכבוד לכולם, וברכות על ההגעה לדרגות האלה. מתאר לעצמי שבעוד חצי שנה כשנעשה אירוע, אנחנו נראה את האנשים האלה נמצאים בדרגות עוד יותר גבוהות, והרבה מאוד אנשים חדשים, מפיצים חדשים שהצטרפו אליהם למניין הדרגות מג'ייד ומעלה. אנחנו עכשיו לקראת סיום של האירוע שלנו, אנחנו רק רוצים להגיד תודה רבה לכל הדוברים, תודה רבה לכל מי שלקח חלק באירוע הזה, תודה רבה לכל הדוברים שנתנו את הזמן שלהם ואת הידע שלהם ואת המקצועיות שלהם כדי להיות כאן איתנו וכדי ללמד אותנו ולהדריך אותנו. אני רוצה להודות לכם על הזמן שהקדשתם, על תשומת הלב, אני מקווה שלמדתם, שלקחתם לכם דברים מתוך ההדרכה הזו, ושמי הערב, כבר הערב, למי שלא שומר שבת, כבר תתחילו לעבוד עוד יותר כדי להגיע ליעדים שלכם, ומי ששומר שבת, לכל שבת יש מוצאי שבת, ותמיד אפשר לעבוד. אז תודה רבה לכולם, ונתראה בהדרכה הבאה. להתראות.